אז אנחנו נראות את וונדר וומן 1984, סרט ההמשך לוונדר וומן משנת 2017, וכחובה של המאמי הלאומית והבינלאומית, גל גדות. הסרט שנדחה שוב ושוב ושוב, סוף סוף יצא, הפעם ל-HBO Max, ובמספר בתי קולנוע במקומות שונים בעולם, לצערי עדיין לא בישראל. הסרט מתחיל בסצנה מרהיבה מילדותה של דיאנה פרינס, שהחיבור שלה להמשך הסרט שמתרחש כאמור בוושינגטון, ארצות הברית, בשנת 1984, הוא קלוש ביותר. דיאנה עובדת כאנתרופולוגית במוזיאון הסמיתסוניה. מדי פעם היא הופכת לגיבורת העל החתיכה שהיא כדי להציל אנשים חפים מפשע, אבל רוב הזמן היא עצובה ומלנכולית, ונראה שלמרות שעברו יותר מדי שנים, היא עדיין מתגעגעת לאהובה, סטיב טרבור. על הדרך היא הופכת לחברה של דוקטור ברברה מינרווה, דמות חדשה שעובדת לצידה באותו המקום, ושתיהן עסוקות בחקירה של אבן קריסטל מסתורית, שבה מעוניין איש העסקים מקסוול לורד, הלא הוא פדרו פסקל הנפלא, שממש לפני שנייה סיים את העונה השנייה של מנדלוריאן, הבן אדם לא מפסיק לעבוד לרגע. שלושתם מגלים את הכוחות הניסרים של האבן, וכל אחד מהם מבקש משאלה שיש לה כוחות הרסניים. אני לא אגלה לכם יותר מדי על העלילה, כי אני לא רוצה לעשות לכם ספוילרים, אבל כן אוכל לספר לכם שהפעם אנחנו מקבלים תשובות לכמה שאלות חשובות על הדמות של וונדר וומן וגם על הכוחות שלה, גם התשובה לחזרתו של סטיב, שכולם לא הבינו בטריילר איך לעזאזל הוא חוזר פתאום, אבל התשובה לשאלה הגדולה מכולן היא זו שעדיין לא קיבלה מענה בינינו, והיא למה היינו צריכים עוצרת של וונדר וומן? כמובן, מעבר לתשובה הבנאלית שמנהלי האולפנים שרוצים לעשות כמה שיותר כסף על הגב שלנו ומנהל הבנק של גל גדות. וונדר וומן 1984 הוא לא סרט גיבורי על מצטערת, אלא מקסימום סרט רומנטי עם כוחות קסומים שמרגיש כאילו הוא אכן נוצר ב-80s, ואנחנו לא יודעים אם זו הייתה כוונתה של פטי ג'נקינס הבימאית, או שאולי מדובר בסתם הפקה לא טובה במיוחד. האפקטים ברוב הסרט מביכים, המעבר מהכפילים לשחקנים בולט בצורה יותר מדי מודעת לעצמה. התסריט עצלני, אין הרבה אקשן, הדיאלוגים לא מקדמים את העלילה, והתחושה הכללית שעוברת בך במהלך שעתיים וחצי של סרט, כן? היא כבר ראיתי את זה קודם, ברור לי מה יקרה בהמשך, אין אפילו טוויסט אחד בעלילה שלא צפיתי אותו מראש. ובכנות, זה נורא מאכזב. בסרט הראשון שלא היה חף בכלל בטעויות אגב, וגם רחוק מלהיות מושלם, עדיין היה משהו פרשי, כליל, מרגש אפילו. אולי העובדה שגל היא אחת משלנו וגאוות היחידה הזאת יכולה באמת לסנבר את כולנו לפעמים, אפילו היא הצליחה לחפות על כישרון משחק בינוני, שאגב השתפר מאוד מאז הסרט הראשון. אבל דווקא עכשיו כשאנחנו בסוף שנת 2020, שנה שלא היו בסרטי גיבורי העל, אלא גיבורים אמיתיים בחיים, בעולם שכולו פנדמיק אחד גדול, הייתי מצפה לראות סרט שכולו פן, אקשן כיפי שגורם לך לחייך מאוזן לאוזן. כזה כמו ש... מרוויל יודעים לעשות DC, אז אולי די עם זה כבר, אני לא רוצה לידלה קודרת, לא רוצה גיבורים מתוסכלים, לא רוצה קלישאות מעצבנות, רוצה ליהנות, לצחוק, לבכות, להתרגש. לא לרצות ללכת לצפות בשזם רגע אחרי, רק כדי שיהיו לי דברים טובים לומר לכם DC. ואולי די כבר עם קניונים בשנות ה-80, מיצינו את זה בעונה השלישית של דברים מוזרים. התקדמו ל-90s. יש לי יופי שתסריט מוכן אגב, ודברו איתי. לסיכום, וונדר וומן 1984 הוא סרט שגם הכימיה הנפלאה של גל גדות וקריס פיין לא הצליחה להציל. ממש מבאס אותי לומר את זה בקול רם, הוא לא סרט גרוע, אבל הוא גם לא סרט שהיית הולכת לראות במיוחד בקולנוע. והעובדה שהוא יצא לשירות סטרימינג אגב כחלק מתפיסה החדשה של האולפנים האחראים היא הוכחה נוספת שהוא לא מספיק טוב בעיני על המסך הגדול. הוא ארוך מדי, הוא מלא בדיאלוגים, יש סצנות שלמות שלא קורה בהן כלום, ולא ממש אכפת לי מאף אחת מהדמויות. ויכול להיות שאם באים אליו בלי ציפיות, אז הוא מרגיש טוב יותר. אבל הרגשה היא עניין מאוד אינדיבידואלי. ציון סופי שלנו לוונדר וומן 1984. מה?